אז מה המצב חברים, כאן אור והיום אנחנו בעוד סרטון סקירה חדש. היום אנחנו עומדים לסקר, אני מסתיר פה משהו תוך כדי, את האסוס טאף גיימינג K7. אבל קודם כל אינטרו ומתחילים. איזה מזל שהמקלדת לא הייתה שמה. אינטרו ומתחילים. אז בואו באמת נדבר טיפה על נתונים יבשים, יש שאנחנו קופצים לתוך הסקירה ומדברים על המקלדת הזאת לעומק. למקלדת הזאת יש מקשים אופטיים מכניים. מה שזה אומר זה בעצם שלכל מתג שם יש קרן אינפרה אדום, וכל לחיצה שוברת את קרן האינפרה אדום הזאת. מה שאומר שזמן ההפעלה של כל מקש זה 0.2 אלפיות השנייה, שזה יפה מאוד. עכשיו ניתן למצוא את המקלדת הזאת בשני סוגים. מהמקשים המוחשיים יותר והמקשים הליניאריים. בעיקרון המוחשיים אנחנו יכולים לשמוע את הנקישה שלהם, שבהמשך אנחנו נשמע איך הם נשמעים, וכוח ההפעלה שלהם הוא 50 גרם, לעומת הליניאריים שהתגובה שלהם היא ללא צליל לחיצה, וכוח ההפעלה שלהם זה 47 גרם. פיצ'ר מרכזי שאנחנו מקבלים במקלדת הזאת זה שהיא עמידה למים ולאבק בתקן IP56, מה שאומר שאם תשפכו עליה מים היא לא תתקלקל לכם. אבל יש לזה גם אפילו עוד יתרון, שאם אתם מנקים את המקלדת שלכם עם התלית לחה לא יקרה לה שום דבר. והמקלדת עצמה היא מאוד עמידה וקשיחה, וזה גם בזכות זה שהפאנל של המקלדת, הפאנל העליון, הוא עשוי ממתכת, משהו שגם אפילו נותן איזושהי הרגשה של פרימיום, לפחות לי. למקלדת יש עיצוב די קומפקטי שאני, איך שראיתי את המקלדת אותי, השתגעתי עליו. ולמה? בוא נדבר האמת קצת במידות. המידה של המקלדת הזאת זה 44 סנטימטרים על 13 סנטימטרים, שזה די קטן ביחס למקלדת שלי יש. וזה אומר שאם אתם אפילו רוצים לקחת אתכם את המקלדת הזאת לאן שהוא, היא יכולה להיכנס לכם בתיק. טוב, לא האמת בכל תיק, אבל בעיקרון, אני לפי מה שאני בדקתי, לי נכנסת בתיק. אז מה עוד אנחנו מקבלים בעצם עם המקלדת? אנחנו מקבלים עם המקלדת גם משענת ליד, שזה דבר שהוא תמיד מבורך, ובאמת תודה רבה לאסוס שנתנו לנו את זה. בעיקרון גם המידה שלה זה 44 סנטימטרים על 7 סנטימטרים, שזה לא כזה גדול, וזה גם טוב, אני לא אוהב יותר מדי משענות גדולות. אז איך הייתה הרגשה של המשענת יד? אני חייב להגיד שדווקא די נהניתי עם זה. הרבה אחרי שעות מרובות שאני שיחקתי ושיחקתי וערכתי ושיחקתי והסטרמתי ושיחקתי, טוב הבנתם את הנקודה, היה לי נוח, לא הרגשתי שום כאבים, שום כלום, לא ראיתי יותר מדי גם סימני זהה, למרות שזה אור, לא ראיתי באמת יותר מדי סימני זהה על המשענת, שזה דבר טוב. גם למקלדת, אגב, יש גימור כזה ככה יפה שגם אהבתי אותו. סך הכל כן הרגיש לי טוב. מה כן רק שהידיים שלי הם די גדולות, אז כן הייתי קצת צריך להרחיק אותה מהמקלדת, אז די הפרדתי את המגנות. אגב, כן, היא מתמגנת, היא מתמגנטת למקלדת, ככה שלמי שיש ידיים קטנות, אז יהיה לא נוח סך הכל, אבל לי יש ידיים גדולות, אז הרחקתי אותה קצת. אז סך הכל כן נהניתי מהחוויה של המשענת יד. עכשיו, כמובן של המקלדת של אסוס יש לדים. כן, יש לה RGB שאיתו אנחנו יכולים לסנכן אותו עם האורה סינק של אסוס, אבל קצת נתקלתי בבעיות, אני חייב להגיד, גם עם התוכנה האסוס אורה וגם עם הרוג ארמורי 2. בכלל, עם הרוג ארמורי 2 יש לי הרבה בעיות. אני כן אגיד לאסוס בעמדה הזאת כבר שינסו לפתור כמה שיותר בעיות עם התוכנה שלהם, כי יצא הרבה מצב שהייתי צריך להסיר ולהתקין כל הזמן את התוכנה שלהם. בעיקרון כן, אני כן הצלחתי לסנכן, אבל שוב, זה בטח עניין כבר של עדכונים כבר, אז אסוס בסופו של דבר יסדרו את זה. אבל כן, אפשר לשלוט עדיין על ה-RGB עם התוכנה ROG Armory 2. אם אתם רוצים לעשות מצב Cycle Color או Static או Braving או whatever. עכשיו ניתן גם להחליף פרופילים עם מקש הפונקשן והמספרים 1 עד 4 בשורה שיש לנו למעלה. אנחנו יכולים להחליף לפרופיל 1, 2, 3 ודיפולט. עכשיו אנחנו יכולים לעשות עם מקש הפונקשן, ללחוץ על Escape ומה שבעצם יאפס לנו את המקלדת. והאמת, אני הייתי צריך האמת את מקש הריסט הזה, כי פשוט הייתה לי גם בעיה שפשוט איכשהו שקיבלתי את המקלדת הייתה לי איזושהי בעיה. מקש ריסט פתר את הבעיה. עכשיו, אתם יכולים גם להחליף מודים שקיימים כבר במקלדת עם מקש הפונקשן וחצים ימינה ושמאלה.
וכמובן גם על רמת הבהירות עם המחצים למעלה ולמטה. אז כשפתחתי את המקלדת והסתכלתי עליה, היה שם דבר שלא יכולתי שלא להבחין בו. והדבר הזה זה שהכבל של המקלדת הוא לא שזור, כלומר לא עטוף. עכשיו, נכון, זה לא איזושהי מגרעת ענקית לרוב האנשים, אבל בשבילי זה כן. עוד חיסרון שהיה כאן במקלדת אותי זה הרעש הנוראי שלהם. פשוט לא יכולתי לסבול את הרעש שלהם, גם עם ה-H7 של אסוס וגם עם האומן מיינד פריים, שהן נחשבות יחסית לאוזניות אטומות, לפחות לי כי אני לא שומע איתם אף אחד, הרעש של המקלדת פשוט עצבן אותי. תרגיבו לי בתגובות האם אתם גם חושבים שהרעש של המקלדת זה פשוט משהו מוגזם. אז בואו נסכם את כל החוויה שלי מהמקלדת. המקלדת כן הרגישה לי טוב, היה לי כיף להקליד בה, ואפילו הגבירה לי את מהירות הכתיבה שלי. וכל זה אני בעצם מקבל ב-800 שקל. עכשיו, קשה לי לדעת אם אני אישית הייתי מוציא 800 שקל על מקלדת. למרות שיש לה לדים, וכן, היא קשיחה, ויש לה עמידות למים, וכו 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 וכו. קצת קשה לי עם העובדה הזאת שבאמת עולה 800 שקל. אני חושב שאם המחיר שלה היה טיפ טיפה יותר זול, היא כן הייתה יותר שווה את זה. אז בוא ניגש באמת להצעות. אז באמת ההצעה הראשונה שלי זה לגבי הכבל שלו. תעטפו אותו ככה חבר'ה, לא יקרה שום דבר. וטוב, ולגבי הרעש, אם אפשר במקשים מוחשים להנמיך את הרעש כמה שיותר, אני כמובן אשמח לזה. כי זה פשוט, הרעש של זה לדעתי היה בלתי נסבל. אז זה באמת בנוגע לכל ההצעות שלי, ובואו נסיים את הסרטון חבר'ה. זה היה בגדול הסקירה שלנו ל-K7, ואני מקווה שבמקלדת הבאה שלהם, אסוס באמת ישמעו למה שאני אומר כאן, וינסו, אפילו יקחו משהו אחד, יודעים מה, אני לא אומר לכם הכל, משהו אחד לפחות, באמת, במקלדת הבאה שלהם, שהלוואי ויצא לי לסקר אותה, שבאמת, אני אראה שם את אחד החסרונות שאמרתי, ואני אגיד, וואלה, הם פתרו את זה. אני חושב שמי שירצה לקנות את המקלדת הזאת, זה בן אדם שלא אכפת לו יותר מדי מהחסרונות שאני אמרתי כאן, ואוהב את מותג הטאף גיימינג, אז אם יש לכם את התקציב, אתם יכולים לקנות את זה, למרות שאני אישית פחות הייתי ממליץ, הייתי אומר אולי תחכו קצת שהמחירים ירדו, או לא יודע מה. וזה הכל חבר'ה, זה היה הסרטון של היום, אני מאוד מקווה שנהניתם, אתם מוזמנים לעשות סאב כדי לראות עוד תוכן כזה, להפעיל פעמון כדי לקבל אתר כל פעם של סרטון חדש. אני הייתי אור, אל המחשבים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.